בפתיחת עונת היורוליג של מכבי תל אביב. שבור לבלם, דם גדול שלו. ווילביקין, לעוד שלושה, וקולע פעל ענק. מוזמן, חייב את זה בשתי נקודות. חייב את זה לווילביקין, חגלת היום עכשיו, והנה הנקודות שלו. זה שם לעבור, לא יכול. ויש לי עוד התקפה, רול מול שלושה שחקנים. ואם אני לא יכולה להתאפה סבלנות, מה בעיקר? Will Beckin hanging one high, and Alex Tyus with a takeoff. And Nuno Wang gonna set up Zoro Tav and Maclia in the middle of the court for the shot. יפה.